לילה טוב. כמעט כולם הלכו לישון ורק אנחנו נשארנו לשדר לעצמנו את עד פופ לילה. הלילה יהיה כאן אורח גרי אקשטיין, ומעבר לזה נראה הרבה חומר חדש, לא מוכר, אבל קל, נעים, נינוח, פשוט מלטף וסימפטי מאידך. אנחנו נשארים בשני דברים ישראליים נוספים. הראשון הוא קרמלה גרוס ווגנר. כן, קרמלה גרוס ווגנר היא בעצם להקת בת של להקה שהייתה והצליחה והתפרקה בשם טאטו. הסיבה שאנחנו מראים את הקטע הזה שהתחילה בארץ מין מסורת שאולי תהיה מפוארת, אנחנו מקווים, של הוצאת קסטות מסחריות לשוק. אפשר פשוט לקנות כמו תקליטים, גם קסטות וידאו, זה רק מתחיל, וטאטו היא אחת הראשונות שקסטה שלהם יוצאת. הקטע שאנחנו נראה הוא של להקה שעדיין קיימת ופעילה, וקוראים לה קרמלה גרוס ווגנר, שכאמור הייתה חלק מטאטו. ערן צור בזמן שהוא היה בטאטו, והשיר שאנחנו נראה נקרא תמונה אימפרסיוניסטית. השמש תקרב, תיזם שמיים כחולים של דרום צרפת על גדות הירקון צפובונים תלויים ובחוץ חדש מתנפנף כדגלונים הכל חשבונה אימפרסיוניסטית הכל חשבונה אימפרסיוניסטית הכל חשבונה אימפרסיוניסטית הכל חשבונה אימפרסיוניסטית תמונה אימפרסיוניסטית, שיר של קרמלה גרוס ווגנר במסגרת הופעה של להקת טאטו. ותרשה לי לספר לך אנקדוטה שסיפרת לי קודם. קוראים לה להקה קרמלה גרוס ווגנר מכיוון שאלה שמות השכנים בחדר המדרגות בדרך לביתו של יובל, נכון? לא, של ערן צור. של ערן צור, סליחה.